שלום וברוכים הבאים לכנס דיני תחרות שינוי באוויר של הרצוג פוקס נאמן וארגון היועצים המשפטיים ACC. אנחנו בכנס דיני תחרות, כנס פיזי, לא וירטואלי, שזה מאוד משמח בימים אלה, כל עוד אפשר. בעצם המטרה של הכנס הזה היא ללמוד מה משתנה, מה משתנה מבחינת הדין, מה משתנה מבחינת המדיניות של הרשות. דיני התחרות יוצרים סיכונים חדשים לכל חברה שפועלת בישראל. אלה סיכונים שהיום כל ארגון חייב להכיר ולקחת בחשבון ביום יום שלו. צריך להנגיש את המידע, להנגיש את האסור והמותר לא בשפה משפטית גבוהה, אלא בדוגמאות קונקרטיות שרלוונטיות לכל איש מפתח בארגון, ולתת ייעוץ משפטי שמאפשר את המהלכים העסקיים שהארגון בוחר לעשות. בדומה למגמה בעולם הפלילי, אנחנו רואים גם בעולם המנהלי הליכי שימוע שעוסקים בהפרות שעד היום לא נאכפו או שכמעט לא נאכפו. הגדלה של העיצומים הכספיים בצורה כל כך משמעותית שינתה באופן מאוד מז'ורי את תוחלת הנזק האפשרית בעצם מהפרה של חוק התחרות. החוק הקיים, יש לו בעיה לטפל בסיפור הזה. את יכולה להסביר למה לדעתך יש בעיה כזו? אף אחד לא תיאר לעצמו כשהוא יצר את החוק שיהיה לנו תאום אלגוריתמי. המחוקק שם את יעבו על תפיסת ההסדר. אלגוריתמים אוטונומיים לא צריכים הסדר. וואטסאפים זה העולם היום. ההתקשרויות האלה, שמה זה נמצא. כל מה שאתה אומר, כל מה שאתה עושה, כל מה שאתה כותב, ברגע שיש חקירה, הכל נמצא על השולחן, קח את זה בחשבון. פגישה בין מתחרים תמיד עם עורך דין בחדר. תמיד עם עורך דין בחדר, עם כמה שלפעמים אתה יושב שם על תקן הזה, אבל שני עורכי הדין של שני הצדדים יושבים שם, אג'נדה מוגדרת, פרוטוקול ולתעד. שלא תגיעו, אבל אם יום אחד תגיעו לדילמה, תהיו שקופים, תעבירו הכל, והכי חשוב, להתנהל נכון.